כתב האישום אוחז בעיקרו עבירות סמים. המתואר בקצב האישום ברור שהוא נשמע קצת מופרך, וכל זה ביותו אסיר. אנחנו נלמד את חומר הראיות ואנחנו נגיב בהתאם בבית המשפט. כפי שאנחנו רואים עובדות כתב האישום, כתב האישום כל כולו מתבסס על עדותו של עד המדינה, ואני יכול להגיד שברגע שנשמע מי הוא אותו עד המדינה, כולנו נרים גבות על התנהגותו של עד המדינה. הוא לקח חלק פעיל, הוא היה הציר המרכזי, הוא היה ארכיטקט של כל הפרשה. אני סמוך ובטוח שבסופו של יום לא תישאר אבן על אבן שלא תיפול ארצה מכל כתב האשמות הזה. היום הגשנו כתב אישום רחב כיף נגד 9 נאשמים בגין עבירות יבוא סם מדרום אפריקה לישראל. הפרשה הזאת כוללת חבירה של גורמים עברייניים מתחום הסמים לאנשי סף, והחיבור הזה בין אותם גורמים עברייניים לאותם אנשים יצר את הפרשה רחבת ההיקף הזאת, שמסגרתה הובאו לארץ כמות סמים בלתי מבוטלת, ועל זה אנחנו הגשנו, זו הפרשה ועליה הגשנו את כתב האישום היום לבית המשפט.